רוצה לקשר לך רעיון, תראה, יש בסוף דבר אחד, שאלה בכל מחובר. עכשיו בוא נגיד, ניקח את רבי נחמן, נגיד שהוא רוצה לקחת, הוא רוצה להסביר לך איזה מושג, הוא רוצה להסביר לך מסר מסוים, מאוד ספציפי, שהוא תמיד אותו מסר. עכשיו אם אתה אומר לו, איך זה קשור לשלוש אהבות? אז הוא יסביר לך את זה לפי שלוש אבות. אם הוא יגיד לך, ואיך זה קשור לארבע אמהות, הוא יסביר לך את זה לפי ארבע אמהות, ואיך זה קשור לחמישה חומשי תורה, יסביר לך לפי חמישה חומשי תורה. אבל זה לא באמת משנה, גם זה השישה או שבעה, הרי בדיוק אנחנו קודם קראנו בסיפור, שגם זה הסיפור אחר, גם הסיפור הכתוב אחרת, הייתי מסביר לך את אותו דבר בצורה אחרת. זאת אומרת, הרעיון הוא תמיד אותו רעיון, אוקיי? אלא שכל פעם מביאים אותו בלבוש אחר. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, שמבית מסוים, אתה יכול לחקור ולשאול, למה יש דווקא חמש אצבעות? ורבי נחמן, דרך אגב, במקום אחר, בליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן אמר שהצדיק, מה הוא עושה במשך היום? מה הוא מתעסק? הוא חוקר את הדברים האלה, למה לבן אדם יש חמש אצבעות, ולארי יש ככה אצבעות, ולמה לא הוא שיער כזה, הוא חוקר כל פרט ופרט. אבל מבית מסוים, אתה צריך לחקור את זה, עד שתגיע לסיבה הראשונה. השאלה למה יש שתי ידיים וחמש אצבעות ולא כמו דינוזאור, כמו תנין, לא יודע, יש כל ישות בטבע יש לה מבנה אחר. אז מבית מסוים אתה לצורך העניין צריך לחקור למה באמת יש ככה ולא ככה, עד שתגיע לסיבה הראשונה, שבעצם תבין למה בכלל יש משהו. כאילו במקום למה יש ככה ולא ככה, תשאל למה בכלל יש משהו. אוקיי? אבל אני אומר לך שאחרי שתבין את למה יש משהו, אז קודם כל, אתה תראה שיש תשובה אחת כללית שמקיפה את כל הלמה. זאת אומרת, יש תשובה אחת כללית שהיא מקיפה את כל הלמה. זאת אומרת, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, יש בסוף תשובה אחת לכל השאלות האלה. ואף על פי כן, באופן יחסי, אחרי שהבנת שיש תשובה אחת שמקיפה את כל הלמה, עכשיו אתה יכול להתחיל להבדיל בין דבר לדבר. באופן יחסי, כן למצוא משמעות שונה לזה ומשמעות שונה לזה. יש פה כמה מדרגים. אחד, זה אותך כבן אדם שאומר למה זה ככה ולמה זה ככה. שזה טוב שאתה חוקר את זה, וכל פעם שתמצא תשובה לשאלה למה זה ככה ולא ככה, תחקור על הסיבה עצמה ולמה זה ככה ולא ככה. למה יש חמש אצבעות כדי ש... אוקיי, ולמה צריך את השע הזה? תמשיך לחקור פנימה ופנימה ופנימה. זה מהיבט אחד. עד שתגיע למצב שבו אתה תקבל תשובה אחת, שתקיף לך את כל השאלות, כאילו השאלה למה יהיה לה מקיף אחד לכל השאלות, ותמצא תשובה אחת לכל השאלות, ואחר כך, אתה באופן יחסי, תיצור משמעויות שונות לכמויות שונות. אתה הבנת? מה הבנת? ממש הבנתי ש... כאילו, השאלה היא להבין למה זה קורה, למה זה ככה. למה יש, נגיד, למה הדבר הוא כזה? ואז אם אני מתחיל, ואז אני אמור, אני מוצא סיבה מסוימת, נגיד. כי מה? אז אני מוצא את הסיבה של הסיבות. את הסיבה הראשונה, נגיד, אחרי שאני... מה נגיד, אני בזמנו, שאלתי את עצמי למה זה ככה. אז אני אענה על כל המספרים. עד שתמצא את הסיבה הראשונה. אז אני אענה על כל המספרים. עד שהוא יענה לך על השאלה למה שמקיפה את כל הלמה שקיים. אתה צריך למצוא תשובה אחת לכל הלמה שקיים בעולם. זאת אומרת, כל דבר בעולם, אתה יכול לשאול למה הוא כך ולא אחרת. כל דבר בעולם. צריך גם להבין מה זה למה. גם נכון. מאיפה נובעת או של... לא, בכל מקרה, יש המון שאלות למה בעולם, למה זה ככה ולמה זה ככה ולמה זה, אבל בסוף יש גם הרבה תשובות, זה ככה וזה ככה וזה ככה וזה ככה, יש המון תשובות. אז על התשובות האלה יש עוד שאלה, ולמה זה ככה? כאילו על כל סיבה, מה הסיבה של הסיבה? עד שאתה מגיע לסיבה הראשונה של כל הסיבות, ואז נגמר השאלה למה, אוקיי? ואחרי שנגמר השאלה למה, אתה בעצם מצאת תשובה אחת שמקיפה את כל הלמה שקיים, והדרך להגיע למקיף של כל הלמה הוא על ידי שאתה באמת שואל למה זה ככה ולא אחרת, עד שאתה מגיע למקיף שמקיף את כל הלמה, ובסוף אחרי שתבין את הלמה הראשון, את הסיבה הראשונה של כל הסיבות, עכשיו אתה באופן מלאכותי תיצור נפרדות ותגיד זה ככה, זה ככה, זה ככה, סיבות שונות, זה יש סיבה, זה אין סיבה, למרות שבאמת זה אחד. ואתה יש לך צורות שמובילות למהות אחת,
בסוף תראה שהכל אחד. ואחרי שתראה שהכל אחד, עכשיו באופן מלאכותי, תיצור לך נפרדות, ותגיד, זה יש, זה אין, למרות שבאמת זה אחד, אין הבדל ביניהם. אתה מבין? מה זה אומר לך אבל מבחינתך בפרקטיקה? זה אומר... שמצד אחד תחפש את הלמה, אבל מצד שני, תהיה מודע לכך שיכול להיות שאפילו השאלה למה לא במקומה. גם השאלה למה מתבססת על איזה הנחת יסוד כלשהי. ויכול להיות שגם השאלה למה בכלל לא במקומה. טוב, הבנו את הנושא הזה? לא מסופר. יש למה, תשאל, תגיע לראשון, תגיע לראשון, תראה שזה אחד, ואז צריך את משחק, תגיד זה, איזה אין. טוב, מה פשוט אבל להגיע לראשון, לדעתי. ברור שזה לא פשוט, אם זה היה פשוט, אולי שואל את השאלה, הוא כבר היה מגיע. כן. לא נכון. ועל זה אני מונע שתדבר גם, איך... אז אני אדבר בנפרד, אבל קודם כל לגבי הנושא הספציפי של העניין של הכמויות. טוב, הבנו? אפשר... על זה ספציפי. כן. כן. רגע, אפשר להגיד שהשאלה בעצם, למה אני רואה שניים בכלל? אתה שואל אותי מה אתה צריך לשאול? לא, אני שואל. אתה בפשיטות, אתה ראית צורה, בפשיטות, בוא נסביר את השאלה שלך. לא, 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 בפשיטות, אתה רואה צורה, ואתה מבין שהיא אפשרית ולא מחויבת, ואתה חושב, מאחר שהצורה אפשרית ולא מחויבת, אז למה היא ככה ולא אחרת? ובעצם מהות השאלה שלך, אתה רואה צורה, כמו רצון, למה אני רוצה חמש זה, ולא רוצה, ואחר כך רוצה משהו אחר, למה? אותו שאלה. זו אותו שאלה בדיוק. למה אתה רוצה... אתה מבחינתך רואה צורות שהן לא מחויבות, ואתה שואל למה הצורה במקום ובזמן מסוים היא כזאת ולא אחרת, הרי, לא מח... הרי מי מחליט שתהיה כזו ולא אחרת? זה בעצם מהות השאלה שלך. אתה בעצם כן, מנסה כן. להבין למה במקום ובזמן מסוים יש צורה מסוימת ולא צורה אחרת. ואז למה יש בכלל צורה? ואז תשאל למה יש בכלל צורה, ומה זה צורה? ומה ההבדל בין יש צורה לאין צורה? ואין הבדל ביניהם, אז אני שואל למה זה ככה ולא ככה. למה אמרת מקום וזמן מסוים? כי בסופו של דבר, במקום וזמן יש רק צורה אחת. יש לך אין סוף מקום. יש מקום מוגבל, אין סוף מקום. יש לך אין סוף זמן, קדימה אחורה. ובכל מקום וזמן יש צורה כלשהי. לא יכול להיות שתי צורות באותו. היא סופית בזמן. לא, היא סופית במקום וזמן. אם תיקח את המקום וזמן, תחלק לאין סוף חלקים. קח את המקום, הוא אין סופי. קח לו נקודה אחת. קח את הזמן, הוא אין סופי, קח נקודה אחת. הגעת לנקודה של זמן. בנקודה של מקום. עכשיו, בכל נקודה של זמן מקום יש צורה כלשהי. עכשיו, אותה צורה שנמצאת שם, יכלה גם לא להיות שם, שהיא אפשרית. עכשיו, כל צורה שנמצאת שם, יכלה גם לא להיות שם, יכלה להיות שם גם צורה אחרת. זה הופך למחויב, אם היא... לא? לא. עכשיו, הרגע, השכל שלך לא יכול לתפוס שבמקום בזמן מסוים צורה תהיה מחויבת, כי אתה תמיד יכול לדמיין באותו מקום בזמן צורה אחרת. בשכל שלך זה לא מחויב. נכון שאתה רואה במקום מסוים וזמן שם צורה מסוימת, אתה אומר, אבל למה זה, למה המקום בזמן הזה ולא משהו, למה הצורה הזאת ולא משהו אחר? בפרט שאתה גם רואה כל הזמן שינויים. שים לב שגם כשהוא שאל אותי, הוא לא שאל אותי, האם זה חשוב לבדוק למה יש חמש אצבעות? הוא אמר, חמש אצבעות ושתי ידיים, בהקשר של הידיים. זאת אומרת, בגלל שהוא רואה את השינויים, לכן הוא בעצם, זה מעורר בו את, את הספק, כאילו בגלל שאתה גם רואה שכל מיני צורות משתנות, לכן בעצם השאלה מתחדדת. אבל אם אפשרי במקום וזמן, אם במקום וזמן יש אפשרות אחת, אז זה הופך למחויב. אבל זה לא נכון. למה? ממילא זה מחויב, פירושו לא מחויב. מה זה מחויב? מחויב פירושו שלא יכול להיות אחרת. במקום וזמן אחד יש רק אפשרות אחת. אפשרות אחת שמומשה. יש אין סוף אפשרויות. בכל מקום וזמן יש אין סוף אפשרויות, יש אפשרות אחת שבאה לי לביטוי. שהיא מחויבת. שהיא אפשרית, והיא הפכה להיות מחויבת, הפכה להיות כמחויבת. עכשיו בוא ניקח את כל הדו-שיח הזה ונהפוך אותו למשהו יותר ממשי, במרכאות כפולות ומכופלות. כבר? בוא ניקח את הדבר הזה, נהפוך אותו למשהו יותר ממשי. בא בן אדם בבוקר, רואה שיש לו רצון למשהו. אחרי צהריים רצון למשהו אחר, אחר כך רצון למשהו אחר, ואז הוא שואל את עצמו, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ולמה פה אני רוצה ככה ופה אני רוצה ככה, ולמה פה אני רוצה יותר, פה אני רוצה פחות, ולמה פה אני אוהב את זה, פה אוהב את זה. ואז הוא מתחיל להתעמק בשאלות,
עד שהוא מגיע למקיף הכללי שעונה תשובה כללית לכל העולם באשר הוא בעולם, התשובה האמיתית לשאלה למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה, התשובה האמיתית היא כל כך עמוקה שהיא גם עונה לשאלה למה משהו קיים, למה אתה קיים, למה אני רוצה את זה ולא את זה. התשובה האמיתית לשאלה הזאת היא תשובה שמקיפה את כל השאלות הלמה האפשריות בעולם. זאת אומרת, אם אתה נגיד רואה את השמש מזורחת, השמש היא בקילומטראז' מסוים, למה השמש בכזה גודל? התשובה לשאלה, התשובה האמיתית לשאלה למה אתה רוצה את זה ולא את זה, היא תשובה זהה לשאלה למה השמש בגודל מסוים, ולמה השמש רחוקה מכדור הארץ בגודל מסוים, ולמה כרגע הטמפרטורה היא כזאת ולא אחרת, ולמה בים יש ככה וככה דולפינים בזמן מסוים במיקום מסוים. יש בסוף תשובה אחת למה שמקיפה את כל מה שקורה. זה לא משהו שאפשר להגיד אותו במילים? זה משהו שהוא... זה לא משנה כמה נגיד אותו, זה גם לא משנה כמה נגיד אותו במילים, אתה צריך להבין אותו ולחוות אותו, נכון? יכול להגיד לך אותו הרבה במילים. יכול להיות שהסבר מילולי יעזור לך להבין אותו ולחוות אותו. הסבר מילולי בסוף, אתה תבין שאין הבדל בין יש לאין, ולא תהיה לך שאלה. אבל בוא אני מנסה להסביר משהו, אני רוצה להסביר. אבל בן אדם שואל את עצמו, למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה להרגיש טוב? למה אני לא רוצה להרגיש רע? למה אני מפחד מזה? למה פה? למה? אז הוא מתחיל למצוא תשובות. אבל התשובות לא מספקות. אם בן אדם רוצה לדעת תשובה אבסולוטית ללמה, אתה צריך למצוא תשובה שאחריה לא יהיה שום למה בשום נושא בעולם. זאת אומרת, אני רוצה לשאול למה כללי, למה העולם קיים בכלל? אז בוא תגלה לנו את התשובה, ולא נשאל את השאלה. אבל כולם כבר גיליתי להם את התשובה לפני כן. וזה לא הביא לו את התשובה. אין פה אף אחד, אין פה מישהו אחד חוץ משתכם. אין פה אף אחד חוץ משתכם, שלא שמע ממני כבר את התשובה הרבה פעמים. אז בואו נשמע אותו. אחר כך נסביר אותו מההתחלה. אז באנו, גם עכשיו אמרתי את זה. אבל הנה, הוא שאל אותך עוד פעם למה, אז הוא לא כזה הבין את התשובה. זה שהוא לא הבין, אנחנו יודעים. אה, אוקיי. זה שהוא לא הבין את התשובה, כולם יודעים. אלא מה, אני אסביר משהו. לא, אני, דימה, ובואו נסביר באמת מה יש מאחורי הלמה הזה. אוקיי, בוא נזרום למה שמאחורי הלמה הזה. סיבה? לא. מאחורי הלמה הזה, הדרך למצוא תשובה מוחלטת לשאלה למה, היא רק על זה שאתה מחליף את הצורה שאתה חושב. כאילו כל זמן שאתה חושב בצורה הגיונית, אין שום אפשרות בעולם שתמצא תשובה סגורה לשאלה למה. כל זמן שאתה בן אדם חכם, שחושב בצורה הגיונית, אין שום אפשרות בעולם שתצא מהלופ הזה של הלמה. הלמה הזה ירדוף אותך, ולמה, וככה, וככה, ולמה. אוקיי? יש, בסופו של דבר, הדרך למצוא, בסופו של דבר, הדרך למצוא תשובה מוחלטת לשאלה למה, היא רק על זה שאתה חושב בצורה לא הגיונית. כל זמן שבן אדם, המוח שלו פועל בצורה לוגית, נורמלית, נורמטיבית, הוא לא יצא מהלופ הזה של הלמה לעולם. כי על כל למה יבוא לו עוד תשובה, ועוד למה, ועוד סיבה, וכו' וכו'. ולכן, ואת כל הדברים האלה כבר הסברנו הרבה פעמים, ולכן, באופן יחסי, אנשים פה